לפעמים הגיעה הביתה עם צפה שוואלק, באמת מוסר את הנפש, מה זה? היא רחל אמנו ורחל אשת רבי עקיבא ביחד. מגיע הביתה, הוא, יענו, זה מובן מאליו. אז באמת, זו שאלה מאוד טובה, איך מתייחסים לדבר הזה? אני אומר ככה, בצורה פשוטה. דבר ראשון, אין לצפות מהחייל שבחצי הראשון של השבת יעשה משהו מעבר ל... אחד או... יענו, אוכל ישן ומתאפף. לא מצפה, באוסול, לא מצפה ממנו. חצי שבת ראשונה מתושש. אבל בחצי השני, כן מצופה ממך, בעיניי, פעמיים. פעם אחת לצאת מהמקום האגואיסטי ולהשתתף במה שקורה בבית. פעם שנייה, להשתתף לא רק בלהוריד צלחת, אלא להשתתף בהיבט הזה של לשתף, של לפנות איזה מקום לקונטקט הזה, לקשר. אני אדגים את זה בצורה אחרת. זוגות שנכנסים כבר לצבא נשואים, או שמתחתנים בצבא, אני אומר להם שהם חייבים תכנן את הסוף שבוע. למה? כל השבוע הוא לא היה בבית, דיברו בטלפון, עניינים, אס-אמסים, בלגן עם זה, הוא מגיע הביתה, כל מה שהוא רוצה, תפנק אותו לאכול, ווואה, רק לא שתחפור לו. עכשיו, היא, כל השבוע, אחי, לא דיברה איתו. דיברה בטלפון, אתה יודע, פה הממקף נתקע, שם הממפה מציק, פה הקפיצו אותו, שם זה, לא הייתה אף שיחה הזה. הצטבר לחומר, חבל לך על הזמן. 5 מגילות, לא אחת. לא מגילת אסתר. 5 מגילות והרבה יותר סוער. טוב, היא כבר קולטת אותו שהוא לא קשוב. איך הפעם הראשונה שהוא שואל אותה, מה היה לך השבוע? וואי, וואי, וואי. מה זה, צונמי? זה סתם, זה שלולית ליד מה שהולך שם. מציפה אותו חבל הזמן, עכשיו לפעם באה הוא לא שואל, אחי, זה סכנת טביעה. או שפתאום היא רואה אותו בא עם כזה מצופים של הילדים על הידיים. אומרת לו, מה אח שלי? אומר לה, לא אח שלך, אני בעלך. אומרת לו, לא, מה זה המצופים האלה? אומרת, שמי, בפעם הקודמת כמעט טבעתי, אז אני בא מוכן הפעם. הנה אלבת, יו, וזה, אומר לה, סתם בצחוק, אומרת לו, מה נראה לך, אני חברה שלך מגולני, אנחנו בגבעתי פה, מה זה, צנחנים, עם בדיחות ציניות, זוגיות, אני אלך על הרב אוהד. ישר אני מקבל אס-אמס, עכשיו היא גם צפה שאני אעוף עליו באס-אמס ישר וזה, בניין שלם ונעליים, וגם יש לך עבר במדרשת הרובה ופה ושם. בסוף מסכנים, היה שני ילדים, חמודים, צדיקים, היא מתה לשתף אותו בטירוף. הוא לא רואה בעיניים, מסכן. הוא רק רוצה לשים את עצמו במיטה ולנחור איזה בייגלה כזה, 12 שעות. עכשיו הולך איתך באמת, חצי, אני אומר להם, חצי שבת ראשונה, חבר'ה, חבל לכם על הזמן. או שתשנו או שתאכלו, או שתשנו תוך כדי אכילה או תאכלו תוך כדי שינה, ממילא לישון תוך כדי אכילה, הוא עושה את זה ממילא. כבר באמצע הארוחה, הוא כבר לא רואה בזה, פשוט עבר לחוש המישוש, רק מרגיש את השניצל ותוכן. מסכן הוא באמת, מי יכול לחזק את הזוגיות, כשאתה, כל מה שאתה רוצה זה להיות מאוזן ולא מעניין אותך כלום. היום כאילו יש קטע שנותנים את השן כדי שאנשים לא עשו תאונות וזה, אז נותנים לך לישון 6 שעות יום חמישי בערב. נותנים לך לישון וזה, אז אני רואה, שבע. בכלל, סלמתק, שיברתי עם זה, וכנגד הרקיעה ועניינים. בכלל סלמתק, אנשים מגיעים פחות עייפים, זה לא עייפות גופנית, זה עניין מנטלי. הבן אדם, וואח, קראו אותו כל השבוע, נו מה עכשיו, עכשיו עוד גיבוש. וכל הזה, עכשיו זה מעליב, מה זה מעליב? אתם לא מבינים כמה זה מעליב את הזה. כי באמת, אני מוסר את הנפש בינינו. בן אדם בא, שבת מוכנה, בית נקי, טיפחת הבית. כל השבוע עם צפה לו וזה ופה ושם, בסוף הבן אדם מגיע, מה אומר? לתכלס, הוא לא אומר בפה, אבל בכל השפת גוף, מה אומר? וואלה, תעזבי אותי. מה, איך אפשר? זה... מה, אתה לא היית נעלב? בטח היית נעלב. היית משחק אותה קשוח, אבל בפנים? אבל לך הזמן, תחשוב מה זה, אשתך עכשיו נשא השתלמות, שבוע, ולפעמים גם שבועיים, ופה ושם, ואתה הכל זן, מטפל, והילדים, ומחזיק את הבית, והכל בכל מכל כל,
בסוף היא מגיעה הביתה אחרי שפינקת ופרחים וסידרת וזה ופה ושם, אוכלת הארוחה גם, סידרת לה יפה וזה ופה ושם, אומרת, וואי, אני יפה, אני חייבת, אני גולשת למיטה, הולכת לישון. אהו, גיבור, מפקד היחידה, מסתכל עליה כמו זה, מה, איפה? איך זה? אז באמת, בחצי הראשון של השבת לכן, חבל, אבל צריך לתכנן את הסוף שבוע, תכנן אותו, ולדקור את הנקודה שאליה מתנקזים, שבה היא לא עייפה ואתה לא עייף, אתה פינקת אותה והיא פינקה אותך, אתה סידרת, אתה ארגנת, אתה פה, אתה שם, זה וזה, שם מתנקזים, זה יכול להיות שעה לפני סעודה שלישית, זה יכול להיות בטיול פקל לפני שזה, זה יכול, כל זוג צריך לנתח את השבת ברמת ניתוח מבצעי, ניתוח מבצעי, רמת מודיעין, לפחות רמת זה, ולדקור את הנקודה בשבת שבה אתה יכול לשבת עם אבא שלך ולדבר. אחד זה בחזרה ממנחה למה בית כנסת רחוק, ואחרי מנחה אבא שלו ככה, אחרי השיעור במשניות גם, אכל ספינג'ים, מבסוט, וזה אתה יותר שהוא, אתה יודע שזה הזמן שהוא הכי מבסוט בעולם, סבבה, תתכנס לשם. לא, אבל הרב, עוד שעתיים שנה, שעניים שנה על הראש שלך. תכנן את השבת, ותחזור עם אבא שלך, קח את ה-20 דקות האלה, זה הזמן שאתה מקדיש לבית. מגיע הביתה, אתה יודע, אבא שלך אוהב שתות הקפה שלו ושלא ישגעו אותו. סלמתך, זה הזמן. תכנן עם אמא שלך מראש, אמא בראש לך לעשות איזה סיבוב ככה וזה, קטן, 10 דקות. הנה, 20 דקות, 10 דקות, נראה לי ביחד זה חצי שעה, לא כואב. העיקר החשוב זה המודעות, זה הזמן. תחשוב שהאלה גידלו אותך, אני חוזר למה שאמרתי על פה, 20 שנה, עוד מעט 21 שנה, שולחים אותך למקום, מה זה מסוכן? מסוכן. עכשיו היום ההורים זה יותר זה, כי ההורים של רובן היום הם יודעים מה זה, ההורים של פעם לא ידעו. אמרו צבא, מדינת ישראל, שנות ה-60, 70, לא יודעים מה הולך שם. היום ההורים יודעים מה הכל. עכשיו היא נכנסת לפורומים של החבר'ה שלך, וואי, פעם במקרה היא נכנסה, יואו. רק מכל הסיבורים קיבלה התקף לב עם המסכנה. עכשיו היא לא ישנה בלילות. ההוא מגיע לשבת, כלום, מילה, מה? לא ישנה כל השבוע, בסוף מגיע בסוף השבוע בונקר. כמו שאמרנו על המכינה, אחי, סיפור אחד, תן משהו. 5 דקות. עכשיו, ברור שאתה מגיע ביום חמישי, ביום שישי, רוב האנשים אין להם כוח לזה. אבל אחרי ששבת שלמה פינקו אותך, תכנן את זה מראש, תקור את הנקודה הזאת. תקור את הנקודה, אתה לא זה, טלפון. תקור את הנקודה הזאת, תן את הזמן הזה. זה הנקודה, אם אני מסכם, לא בושה לאיזה בן אדם הגיע קרוע, לגיטימי שהוא רוצה להתפנק ורוצה לקבל. ובתאום נכון, זה גם החצי, לפחות החצי הראשון של השבת, מותר לבן אדם, כמובן גם את זה לעשות לא בצורה מגעילה. מגיע לי, תנו לי, עוף לי מהעיניים, אתה צריך לאחשור, אל תפריע לי, אין לי עצבים. עכשיו כל המשפחה מסביבו, לא, עד שגעו את זה. גם שקשה לך, אתה צריך להיות בן אדם. אם אתה חיה בבית, גם בצבא, בסוף, קצת אלונקה, קצת לוחץ, קצת בחיות, קצת פה, הוא מתחיל כלל, מתחיל לזה, מתחיל לפה ולשם. נכון, אבל מותר לך זה, בחצי השני של השבת, לא משנה בזמן שאתה נמצא, דרך אגב אותו דבר ברגילה. הוא מגיע, כמו בתיכון, זורק את התיק, יאללה נעלם לחברים. לא אמרנו, תשב ברגילה בבית, תחזיק לאמא את היד. אבל כן, הבן אדם צריך לפתוח שם איזה פינה, איזה ערב קובע עם ההורים, הולך איתם לאכול באיזה מסעדה, איזה בוקר ככה, לפני שאתה הורץ לסידורים, לעיסוקים, לחבר'ה, לפה, לשם, אומר לאמא שלו, וואלה, כמה אתה יודע, אבא שלך בדיוק תרופה, מוסה, אומר לאמא, מתאים לך איזה כוס קפה ככה, בסבבה, ביחד, אתה הולך, אומר, וואלה, הולך איתם, שעה בית קפה, מה יש? בחבר'ה שלך אתה מבזבז שמה, כסף וזמן, חבל על הזמן. מה, אמא לא איזה? וואלה. אתה קשה לך, החצי הראשון של הרגילה, אחי, תעשה סוף, סוף הרגילה, שבוע, יום לפני הזה, תן משהו. תן זה, תחבד את ההורים שלך. זה קריטי, זה דרמטי, זה מחנך אותך, גם אחרי זה, אם תתחתן בצבא, עם זה, הכל בלחץ, ואתה רגיל שאפשר לנהל את החיים הצבאיים ועדיין להיות בן אדם, ועדיין לתת מקום למי שמחזיק אותך. האישה, ההורים ואפילו האחים. סבבה?
עניתי? סלמת. עוד שאלות? מה, בלוד נגמרו השאלות, אח שלי? מה? אתה אומר, אתה עוד פגוע מהסיפור עם הזקן פעם הקודמת. הנה, גם קלפה יש לו זקן, אמנם כזה צמוד, אתה יודע, זה יותר בסטייל כזה, יודע, בוגרי צבא. כן, הכל מצולם, קלפה, כן. וואלה, שאלה יפה. שאלה יפה, והאמת שזה מה שרציתי לדבר במחשבה הראשונה, ויתרתי על זה בסוף, אבל השאלה יפה מאוד. בסוף אנחנו יוצאים מהמכינה, נטענו פה בהרבה דברים, גם מדברים הרבה על לשמור קשר עם המקום, ולבוא שבתות וכן הלאה וכן הלאה. בסוף יש כמה דברים שרבים עליי. בסדר? זה ההורים, זה הלכת לשיעורים, זה המכינה. אני חושב שהכי חשוב זה נקודת המוצא, קודם כל. נקודת המוצא. נקודת המוצא היא אומרת שכל מה שתיארת, זאת אומרת, התורה כמובן, שוב, לא מדבר עכשיו על לימוד תורה. התורה חיינו ואורך ימינו. אחרי ההגדרה המופשטת העליונה הזאת, אז כל מהם, רוב מה שהזכרת, שיעורים, מכינה, הורים, הם צינורות כדי לחבר אותנו לאמת, לאמת, לחיים, להשם, למה שמחיה אותנו. דרך ההורים, השם נתן לנו את החיים, זה ממש תחילת השיעורים שלמדנו, וממשיך לתת לנו את החיים, והמכינה היא בסך הכל המשיכה את התפקיד של ההורים, הרב הוא המשך של האב, ואסור שהוא יבוא במקומו, דיברנו על זה גם הרבה בעבר, והם לפעמים פרקטית זה נראה לך מתנגש, כי אתה צריך להחליט איפה להיות שבת. אבל היותר חשוב זה הקונספציה, זה עמדת המוצא. זה עמדת המוצא שכולם משרתים את אותו דבר. כולם משרתים את אותו דבר שאני יוכל להישאר מחובר לתוכן ולאמת, ודרך זה לקדוש ברוך הוא. ואם בעמדת המוצא שלך אתה לא רואה אותם כנלחמים עליך, כסותרים, אלא כולם שייכים לאותו מהלך, יהיה לך יותר קל ליישב בפרקטיקה בין הסתירות המעשיות. יצאתי שבת אחרי שלושה שבועות שלא הייתי בבית, ויש שבת מחזור. הנה מקרה. בסדר? אין שבת מחזור, אבל כל החבר'ה, החברים הכי טובים שלי, ככה עושים שבת פה עושים שבת פה במכינה, ואני ממליץ לכם, לא רק בשנה הראשונה, תדעו, זה הכל קלי קלות. זו אתכם פרש. כמה טיפים לשירות הצבאי, בסדר? על אף שאני לא אוהב לעשות את זה. אמרתי לכם כבר, אני חושב. כמה טיפים. אחד, גמרת מסלול, תחזור בתשובה. דבר ראשון. מה, כי התקלקלתי במסלול? לא. כי הרבה פעמים בשירות, שאתה גומר מסלול, יש נפילת מתח בכל הרמות. למה? כי המטרה המרכזית שלך היה להגיע ליד, לגמור מסלול. קבל את הקומטה, את הכנפיים, את הזה. לגמור מסלול. אחרי זה נכנסים לאיזה מין ישורת של שגרה, טובה, אבל שהיא שגרה. והמתח של לגמור מסלול הוא הרבה פעמים זה שגם מחזיק אותנו בדמות הבסיסית שלנו, בעולם הדתי שלנו. וברגע שיצא האוויר של המאמץ לגמור מסלול, אז הרבה פעמים איתו, עם הנפילת מתח הזו, גם יש מפילת מתח דתית, חבל הזמן. איך שמדביק לך את הכנפיים? איך שמדביק את הכנפיים, צעק השם הוא האלוהים, שמע ישראל, יאללה לחזור בתשובה. מהר. תתחיל דינמיקה הפוכה, ועדיף שבועיים, חודש קודם. אבל אני אומר לכם, מגרף, תדברו עם הבוגרי צבא, הגרף, הרבה פעמים, בהמון מקרים, הגרף הדתי והגרף המקצועי, מבצעי בצבא, הולכים ביחד, עד המסלול, גמר מסלול, עשה זה, שם סכמים, אז זה פה, מתחילה ירידה. אצל חלק היא ככה, אצל חלק היא ככה, אבל מתחילה ירידה. צריך לתפוס אותה בזמן. עדיף חודש קודם, שבועיים קודם, צריך להיות מודעים, וסיימת המסלול, תחזור בתשובה. אחד, שתיים, תחזור בתשובה, אשכרה, אחי, תחזק, כמו שאתה אתה מכיר בלוד, אתה צריך להיק אותה, פתאום נהיית לירחביה. יענו, אתה יודע מה זה התחזק, הסבירו לך מה זה התחזק.
העברי בלוד מתחזקים, אתה יודע, אם לא תבוא שבת בעיר גנים, נראה לך. תחזק! לא בא הציצים עכשיו, תלבש לי חליפה, תעשה קולות של זה, אבל תחזק. זהות, איפה נקודות החולשה, במה נשחקת, במה זה, ויאללה לעבודה. לימוד תורה, שני שיחות, לך לכל שבת אצל הרם שלך, דבר איתו עד שתיים בלילה, תנתח איפה אתה נמצא, מבחינה רוחנית, מוסרית, אישית, דתית, פה שם, ונסח איתו כלי עבודה, ויאללה לעבודה, קבל על עצמך דברים, תחיל לעשות עבודה, כמו שעשית ברגע שנפל לך פה האסימון. יותר קשה בצבא, בסדר, פורסים את זה יותר, אבל אתה אחרי מסלול אחי, יש ים בזמן. ימבה, ימבה, ימבה. ולכן עיקר ההתמודדות בצבא זה לא בשנה הראשונה. עזבו אתכם, זה בקטנה. שוב, אלא אם כן מישהו יחביא פה כל מיני דברים, לא עשה זה, אחרי חצי שנה בשבא מתגלה, הכל מתפרק. עיקר הקושי זה בשנה השנייה והכי קשה, והקרייסס הגדול בשנה האחרונה. שנה האחרונה. למי שנכנס עושה קבע, יש מודלים קצת אחרים, אבל למי שלא הולך להיות קצין, השנה האחרונה בדרך כלל היא זו שגומר את האנשים. ולא רק חבר כאילו שהם יענו תקועים באיזה חור וזה וזה. השנה האחרונה, בן אדם שנתיים וחצי, היה ברור לו, יש לו כבר כיסא פה. מאוגוסט שהוא נשאר, יש לו כיסא עם מדבקה עליו, הוא כאילו מי שיושב עליו כזה, יש כזה מדבקה וכתוב השם, אתם יודעים, לוחסן כזה. יענו מוטי, זה מי שיושב עכשיו, אבל כתוב השם שלושה, סגור על המקום. התקשר לך שלושה חודשים לפני השחרור, אומר, תראה הרב, שלומך וזה. תשאול אותך, הוא מתחיל לשאול אותך בכלל כל מיני דברים, אבל אני ישר קולט שהוא לא התקשר בשביל זה. אני אומר לו, נשמה, דבר עם אחיך, תגיד לנו משהו. אומר לי, מה הרב, מה קרה וזה? הוא אומר לו, עזב, נדבר איתנו, נדבר איתנו. הלאה חצי דקה, אומר, תשמע, רב, אתה יודע, אני זה, חשבתי לבוא לזה, אני מתלבט, מתלבט, בוא כוס קפה, בקפה קפה, בוא. פה, שם, פי, לא, טוב. רבנו, חבל לכם על הזמן. שנתיים בצבא הוא נמר. נמר, לומד, וזה, הוא מדבר איתך כל הזמן על המקום שלו, ואיפה נמצאים בסוגיה. רבע לשלוש, פתאום הבן אדם... השחרור הוא מבלבל, והשנה האחרונה היא מבלבלת, כי הראש שלך כבר בא. מבלבלת הרבה איזה. השנה הראשונה אתה מלא עוד באש של המכינה, אתה מלא עוד באווירה, אתה עוד איזה. חצי, עברת חצי, אתה מתחיל להתרחק. וזה מאוד נוגע לשאלה שאמרתי כאן, ולסוגיה שאולי אני צריך לדבר יותר בעמיקות, בעומק, ככל שאתה מתרחק יותר, מהמחינה צריך לדעת שהמרחק הפיזי הוא מייצר גם מרחק נפשי. לא להיבהל בזה מצד אחד ולטפל בזה מצד שני. ולכן המאמץ צריך להיות מרוכז, לא חס וחלילה שבשנה הראשונה לא צריך להיות קשורים ולא ללמוד וכן הלאה וכן הלאה, אבל צריך לדעת שככל שמתרחקים יותר בזמן מהמחינה ומהשיעורים ומהרבנים, אז המרחק הפיזי הוא גם מעמיק את המרחק הרוחני ואת המרחק הנפשי. וצריך להיות מודעים לזה ולתת לזה מענה. לתת לזה מענה. ולכן אני אומר, אני מסכם את התשובה שלי. א', המכינה, הלימוד תורה, ההורים, הם לא דברים שסותרים אחד את השני. גם אם בפרקטיקום יש לפעמים איזו התנגשות מעשית. כל הזמן צריך להתייחס להם שהם כולם, הם כולם שייכים לאותו מהלך. למהלך שאני עושה עכשיו, את הדבר הכי חשוב בעולם. משרת בצה"ל, משרת את עם ישראל. כל מה שעשיתי עד היום וכל מי שבנה אותי עד היום, כולם הם שותפים למהלך הזה, הם חלק מהמהלך הזה, ואני בחוכמה, כמו שאבא כשיש לו ארבעה ילדים הוא לא עושה עדפות ביניהם, ואם הוא עושה עדפות זה בלגנים, אותו דבר הם כולם ילדים שלו, אותו דבר כאן, כולם הם חלק ממני, קודם כל בתפיסה. ועכשיו בפרקטיקה צריך לראות כל פעם, יש תקופות שנותנים יותר גז במקום כזה, יש תקופות שנותנים גז במקום אחר. ההורים הרבה פעמים, אם אתה מסביר להם כמה זה מחזק אותך וכמה זה נותן לך כוח וכמה זה משמר את כל מה שלמדת מהם, הורים לך סע, סע, סע למכינה. וגם אם אתה נוסע למכינה בדבר כזה, אז אני חוזר עוד פעם לתכנון הזמן. הרבה פעמים זה לא עניין של תהיה שבת בית או לא תהיה שבת שבת, אלא איך אתה יוצא מהבית ואיך אתה משקיע בזה.
תבין, שבת כזאת, שאחרי שלושה שבועות, אתה בדיוק נפל לך שבת מכינה כזאת, או שבת שכל החבר'ה הכי, חברים הכי טובים שלך, עושים פה אצל הרב פנחס, אצל הרב אליעזר, אצל הרב ניתן, לא משנה אצל מי, עושים שבת, אתה נורא רוצה להיות, צריך לתפור את זה נכון. תבין, לתפור את זה נכון, שיום שישי אתה מקדיש לזה, או מקדיש להורים שלך, לא עכשיו גם ביום שישי מסתובב עם כל החיים, מקדיש להורים, עושה איתם איזה משהו שהוא יותר ככה שלכם כזה, ומסביר להם גם למה זה כל כך חשוב, ולמה זה מחזק אותך, ולמה זה נותן לך הזה, ומוצא שכך שמגיע, טק בבית, לא בבית עם הכביסות, אם אתה עשית את הכביסות ויוצא אל העיר עם החבר'ה שלך מהזה, בבית, בנחת, יושב, מדבר, סתם שחק עם האחים, וואלה, כהורים מרגישים אותך, סתם הנוכחות. לפעמים הם לא צריכים שתשב איתם בתי קפה כמו שאני, סתם הנוכחות שלך. סתם הנוכחות בבית, מספיק. השלווה, זה שהם רואים שאתה בא הביתה ולא רץ לעוד מקום. סלמת, שעה, מספיק, יושב עם האחים, ספר סיפורים קצת, פה, שם, מקריא להם משהו, דבר עם זה, מחבק עם זה, עשית להם את היומית. בסדר? נו, עוד? כן. אני נגד. לא, אני לא נגד, אני לא מבין. אני מודה שאני לא מבין. רוב הסוגיות שאני עוסק בהן בזוגיות, בחינוך, בזה, אני מרגיש שאני, אני לא מבין לגמרי, אבל אני מרגיש שאני מבין את הסוגיה שאני עוסק בה. וכאילו, ואני לומד אותה, ואני למד מה שאני מעיין בה ומבין בה. בסוגיה הזאת אני מרגיש שאני באמת לא מבין. זאת אומרת, אני נורא מנסה להבין אותה, וכל פעם התלמידים שלי, זה ממש מתלמידה יותר מכולם, אני כל פעם מבין קצת. כל פעם מבין קצת זה. אז אני לא נגד קשר באופן, זאת אומרת, איך קוראים לזה, באופן טוטלי. אני טוען את הטענות הבאות. על מנת להתחיל קשר בצבא, אם בכלל, חייבים שיתקיימו כמה תנאים. בסדר? תנאי ראשון, בשלות אישית. בשלות אישית. תת סעיף שלו, אני מתחיל לדקלם, אתה אומר, אה? כן. קלפה בודק אותי. בשלות אישית. אם לא אמרתי משהו, תזכיר לי. אני לא... תנאי ראשון, בשלות אישית. יענו, יכול לקרות לך פה פתאום, אמצע צבא, חצי מחזור נשוי. בסדר? אופציה אחת. אופציה שנייה, אתה חוזר שבת הביתה, אחי, אין לי מי לדבר, כולם התחתנו. התחתנו, בין אישים, או זה, שלושה מתוך ארבעה חברים הכי טובים שלך, כולם חזרו בתשובה, הוא הלך לישיבה גבוהה כזו, ישיבה גבוהה, זו יש גאה גבוהה זו, שנתיים בצבא, אתה מגיע הביתה, אין לי מי לדבר, כולם מצויים. מזמינים אותך שבתות וזה, אבל חלס, נמאס לך כבר מזה. אתה מבחינה אישית, אתה לא שם, אבל אתה יודע, כולם התחתנו, מה? נשארתי לבד, יאללה, גם אני רוצה. לא עובד ככה, בשלות אישית. לראות שמבחינה נפשית ובחינה אישית, זה באמת צורך שהוא בא, לא כתוצאה מלחץ חברתי, לא כתוצאה מזה שההורים דוחפים אותך, לא כתוצאה מכל מיני חשבונות צדדיים, אלא באמת תחושת רצון וצורך אמיתית. עמוקה שבאה מבפנים, ואם אתה לא יודע לבדוק את זה לבד, אז תעשה את העבודה הזאת עם הרם שלך פה, עם אבא, אמא, עם מי שיש לך איתך שיח רציני, מעמיק. וגם אם אין לך כתובת כזאת, תייצר לך כתובת כזאת, כי בעיקר בסוגיה הזאת, בן אדם צריך שמישהו מבחוץ יסתכל עליו ויגיד לו, אחי, אתה חי בסרט. זה דמיונות. או להפך, יגיד לו, וואלה, באמת, מרגישים עליך שאתה בשל לזה. הסעיף ראשון זה בשלות אישית. בלי בלשות אישית לא נכנסים. למה מי שבא ממקום של לחץ, ממקום של השוואות, ממקום של כל פטנטים כאלה, או שהוא סתם יצא ולא יצא מזה כלום, והוא סתם שוחק את עצמו ואת אלה שהוא יוצא איתם, או שהוא יוצא ולפעמים גם מתחתן, אבל הוא לא שם, אז הרבה תקלות של שלום בית נוצרות מזה. בסדר? אחד. שתיים, פניות נפשית. בשביל להיות בקשר, זה לא בני עקיבא עכשיו פה, וזה לא לצאת לבילוי. כדי להיות בקשר צריך פנאי נפשי, בן אדם צריך להשקיע את עצמו בעניין הזה, הוא צריך להיות פנוי לזה נפשית. פנוי לזה נפשית. אם הוא לא פנוי נפשית עכשיו, הוא עמוס בצבא, הוא בתפקיד תובעני, הוא במקום, הוא עכשיו סתם בשלב כזה שזה לא זה, אז אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, לא מעט חבר'ה סיפרו לי,
אמרו, וואלה, אני רוצה את חצת, התחילו לצאת, אחרי קשר אחד לשניים, הוא רואה, זה לא לוקח. למה לא לוקח? כי תכלס אין לו באמת פנאי נפשי לזה, הוא לא שם. הבנות גם אומרות לך את זה. הן אומרות, אתה לא בפגישות. אתה לא בעניין. אני אצרף לזה נקודה שלישית שהיא מאוד משמעותית, בלא מעט שלבים בצבא, תכלס אתה נפגש פעם בשבועיים, פעם בשלושה. וגם אז, כמו שדיברנו על הבית, וואלה, חצי ראשון של החופשה, בן אדם בכלל לא בפוקוס. עכשיו, איך אתה רוצה לבוא אתה לפגישות, שגם ככה אתה מרות כמו איזה תרנגולת לפני שהיא פוגשת את האוהב ישראל הזה, ופה ושם, וגם כשאתה בא בחצי זמן שנשאר לך אחרי שישנת, כל החצי הראשון, אז הוא רוצה להספיק גם לפגוש את החבר'ה, גם לתת צומי להורים, למערב, הוא עד יושב לו על הנשמה, גם דבר עם הרב פנחס, גם להספיק לקפוץ זה, גם זה, גם זה, גם זה, ובאיזה פינה צדדית שם מחכה איזה אחת, שהוא כבר חודשיים בקשר איתה, אבל פגש אותה כולה איזה שלוש פעמים, וכל פעם זה הוא צריך להיפגש אותה מחדש, כי מרחי, עברו את זה שלושה שבועות, והוא בקושי הספיק לדבר איתה, וגם שדיבר איתה זה איזה 20 דקות, ומה אפשר לבנות בטלפון? בסוף הבן אדם שלושה חודשים אם הוא איזה אחת, ושום דבר לא קרה. מה זה לא קרה? אין לו תקוע. זה לא כזה, זה צריך קודם כל פנאי נפשי, וצריך להיות מודעים לזה שתהליכים, הנקודה השלישית, תהליכים מתקדמים לאט. ולכן אתה צריך להיות מאוד בעניין, ומאוד פנוי לדבר, כדי שבאמת משהו יתקדם, ולכן אני מאוד ממליץ, תמיד לזוגות, אבל בייחוד, למי שבחר כן להיכנס לדבר הזה, לעבוד עם ליווי. יענו, לא להתבייש, להתחבר לרם שלו, לחצרם שלו, לרכז מחזור, לאחד מהבוגרי צבא שהחברותא שלו פה, והוא מבין עניין, והיה לו איתו שיחות נפש, והוא מחזק אותו ופה ושם, להגיד לו, אחי, תשמע, אני מרגיש שככה, קודם כל לבדוק איתו את ההחלטה הזאת, ואם כן, להגיד לו, תשמע, אני רוצה שתלווה אותי. תלווה אותי, תעשה לי שכל, שאני אוכל להתייעץ איתך, וזה בהגדרה, לא להתבייש. לא להתבייש, יש פה כל ממלא כאלה... איזה, אתה יכול אחד מהבוגרי צבא פה שיש לך קשר טוב איתו, שאתה יודע שהוא מבין עניין, יאללה תיפול עליו, תגיד לו אחי, התחלתי לזה, תיעץ איתו, מה שהוא לא יודע, שואל, אתה מכוון אותך לשאול, אתה הולך איתו ביחד, התייעץ, צריך ליווי, קשר בצבא הוא דבר לא פשוט, דבר לא פשוט, הרבה פעמים קשרים יכולים להתקדם והם נופלים על שטויות ועל פינות, אתה צריך שמישהו יאיר את עיניך ויעזור לך, וילווה אותך, זה לא בושה, זה לא שההוא יוצא איתכם לפגישות. אבל יש לך עם מישהו לתקשר אותו, מישהו לדבר איתו, הכי טוב אבא ואמא, הם מכירים אותך הכי טוב. אבל אם לא, זה רם, לא רם, אחראי מחזור, לא אחראי מחזור. עוד פעם, אחד מהבוגרי צבא, את קשרו אליי, אני לא אענה לכם. כן, חמודים. בסדר, עניתי, מה שכחתי? איך? נכון, משפט אחד חשוב מאוד. יש משפט כזה שרץ בין זה, עכשיו ההוא מתקשר אליו הרם שלו, אומר, תשמע, יש לי בשבילך הצעה, פגז, אחי, חבל לך על הזמן. באמת ההוא אומר את הדברים הראשונים, כבר אתה שומע, קודם כל היא בת של איזה רב, דבר שני, תותחית על עוד מבני עקיבא שמעת עליה, וכלילת המעלות, לא פחות מזה, אחי, גם אתה תותח על, אבל כלילת המעלות. אבל מה? הבן אדם מהר נכנס לזה, מקליד את הפה, מקבל את הפורמט הזה. איך אמרנו? בשלות אישית, פניות נפשית, מה השלישי? מוכנות, כן, מוכנות לתהליך איתי, וואלה, לא עומד בזה. אין לו פנאי במיל. הוא גם לא בטוח שהוא מוכן לזה. אבל מה, הצעה כזאת, מה, נפספס אותה? אחי, זה פספוס אם תלך על ההצעה הזאת. יענו, לא יוצאים בגלל שאיפו לך הצעה שחבל פספס אותה. אין חיה כזאת. ולהפך, לפעמים זה מייצר יותר צרות. בסדר, אני לא מחייב את המשפט השני, מתי שצריך לבוא זה יבוא, וכל הסיסמאות האלה. עזבו, אני אומר את זה בצורה פשוטה ביותר, לא יוצאים בגלל שיש הצעה שחבל פספס אותה. אם אתה לא עומד בתנאי הסף שהגדרתי, בשלות אישית, רצון וצורך אמיתי לצאת, אתה מרגיש שאתה בשל לזה. שתיים, יש לך פנאי נפשי, גם טכני וגם נפשי, להיות שם במקום הזה. ושלוש, מוכנות לתהליכים איטיים. וידיעה שאתה צריך כל פעם, לפעמים כל פעם מחדש,
לכאילו להכיר אותה, באשכרה. אם אתה לא בנוי לדברים האלה, אחי, אתה תתחיל. וגם לא בגלל ש... וואו, זה הצעה מטורפת. בסדר? כן. מהלב. זה אני, בטח שזה תשובה, זה אחלה תשובה. אף אחד לא יכול להגיד לך, ואין קריטריונים, זה תחושה פנימית. מה כן בן אדם יכול לעשות? הוא יכול לבדוק שהתחושה על דרך השלילה, שהתחושות הפנימיות האלה, זה לא סתם סרטים שהוא ממציא, זה לא דברים, זה לא דמיונו, סתם אסוציאציות, לחצים. בן אדם צריך לבדוק את עצמו, שזה בא ממקום טהור, שזה בא ממקום רציני ומשמעותי. אם עשה את הבדיקה הזאת, סבבה. זה אין פה, זה לא קריטריונים by the book. עכשיו, רשימה כזאת. זה תחושה פנימית. לכן אמרתי, כן, מהלב, זה תחושה פנימית של הבן אדם, כמו שאת הדברים האמיתיים בנפש אתה יודע לבד, ובסוף אתה מקבל עליהם החלטה. לא רבי גם מקבל בשלך, ולא הרם שלך, וגם לא הרבה לי, ולא כל העולם ולהקתו, להבדיל כמובן מהרבנים החשובים. בסוף, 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 בצבא, אתה צריך לקבל את ההחלטות, אתה מתמודד בגיבוש, אתה מתמודד עם הכאבים בכתפיים, אתה, אף אחד לא נכנס מתחת לאלונקה במקומך, זה אתה עם עצמך, עם הנפש שלך, עם הכוחות שלך, זהו. אותו דבר כמו שבצבא אף אחד לא מתמודד בשבילך, גם בהחלטה הזאת אף אחד לא מקבל את ההחלטה בשבילך. אותו אתה שאוגר כוחות, שאומר לעצמו אני יכול ואני צריך ואני רוצה והולך עם זה, אותו אתה צריך לשבת עם עצמו ולהרגיש איפה הוא נמצא בסוגיה הזאת. איפה הוא נמצא? ואם זה לא מנקר לך ולא בוער לך, אז סבבה, קדימה אחי, תסתער על הצבא, תסיים מסלול, קורס מקים, אם מתאים לך גם קורס קצינים, סבבה. כשזה, אל תדאג, אני אומר את זה גם מהצד השני, שזה, כשזה צריך לבוא, זה בא. כשצריך לבוא, לבא. אם אתה מנטרל לחצים חיצוניים וגורמים חיצוניים, זה דבר שנובט מאליו, הצורך והרצון לבנות משפחה. רק צריך לוודא שזה לא נובע מגורמים חיצוניים. לכן, דרך אגב, אני חושב שזה עניין אישי ששונה מאחד לאחד. בגלל זה סייגתי את תשובתי הטוטלית מההתחלה, זה עניין אישי של כל אחד ואחד. ואם בן אדם מתקשר להם את צהר אומר, הרב, מה אתה אומר, אני אתחיל לצאת? אז קודם כל אני אומר לו, לא. אחרי זה אני אומר לו, בוא נדבר. עושה איתו שיחה בטלפון, שואל, מדבר. תכלס, אני לא מקשיב באמת לתשובות שלו. באמת אני לא מקשיב לתשובות שלו, כי התשובות שלו הוא סתם מוכר לי דיבורים. מה, אני רוצה לשמוע מה מאחורי המילים. לכן אני מדבר איתו ארוך, הרבה, כזה, איזה נסיעה כזה, מלט כזה. מדבר איתו ארוך, ואני שואל דברים לא קשורים בכלל, לפעמים הבן אדם הוא לא מבין מה רציתי ממנו. כי אני באמת אני לא מקשיב לתשובות שלו, כי התשובות שלו זה הגלוי, זה המודע, זה מה שהוא רוצה למכור לי. אבל אני לא רוצה לקנות אני, אין לי כסף, ארגנים אני. אז אני רוצה לשמוע את המנגינה שבין המילים. איפה הוא נמצא, מה המקום הנפשי שלו, הרוחני שלו, הוא פנוי לזה באמת, והוא לחוץ והוא אומר לי שהוא פנוי, אבל לא באמת פנוי. אני כאילו, תתי טונים אני רוצה לשמוע, לא את הטונים שרוצים להגיד לי. ואז אני אומר לו, אחי, תשמע, לא הצלחתי, לא יודע. אז כאילו אני מדקלם לו את השיעורים שלי ופותר אותו לשלום. אבל אם הצלחתי, אז ואני שמעתי מנגינות, אז אני אומר לו מה שמעתי, והוא אומר לי מה הוא הבין ממה ששמעתי, ואני אומר לו עוד פעם, תתם, אנחנו עלים איזה דו-שיח שבסוף, אני יודע לעזור לו להגיד, אם אני מרגיש שהוא, אפילו לא אם הוא בשל או לא בשל, אני בחיים לא אגיד לו את זה, אלא אם הוא מנהל את התהליך נכון, תהליך הבדיקה. כן. אני אענה ממש בקצרה, כי היום אני ככה צריך קצר, כי צריך לרוץ ישר לשיעור פרשת שבוע, וממנו ישר לנסוע רחוק. אז אני אגיד ככה. את
התגובה הנפשית האוטומטית זה באמת תגובת אנטי וחסימה. תגובת אנטי וחסימה, ולפעמים במקרים יותר קצים, דווקא בגלל שהם רוצים שאני אצליח בזה, ולפעמים במודע או בלא מודע, אני בכוונה לא מצליח כדי להראות להם שהם לא יגידו לי מה לעשות. ובאמת זה לפעמים תגובה טבעית, כשזה בא ממקום מאוד ביקורתי ומחוסר רצון להיות מבוקר. בהקשר של הצבא אני אגיד זה ככה, בסופו של יום מי שיעשה את השלוש וארבע שנים האלה זה אתה. ומי שיעשה את זה את השלוש וארבע שנים האלה זה אתה. ולכן גם אם הם לוחצים אותך על דבר שאתה רוצה אותו, רק אתה לא רוצה שילחצו אותך עליו, אתה צריך לזמן הביניים הזה לעשות איזה חסימה מקומית, ועל אף שכאילו לוחצים אותך על הדבר הזה, ולעשות מאוד להתקדם ממה שאתה רוצה. ואם כאילו אתה גם רוצה לעשות את המיון הזה, רק זה שהוא אם לוחצים אותך כל זמן בדבר הזה, זה משגע אותך, מטריף אותך שכבר נמאס לך ואתה לא רוצה את זה, אל תיתן לזה להשתלט, תעשה כאילו איזה חסימה מקומית ותלך את זה ותעשה את זה לצורך הרצון שלך. זאת אומרת, לנסות לדחות את המעורבות של ההורים שלך? לנסות בעדינות לדחות את המעורבות הזאת, אבל שוב, במקומות שבהם אתה מרגיש שזה דבר שממילא גם אתה רוצה אותו או צריך אותו. במקומות שאתה לא רוצה את זה, זה לא מתאים לך, זה לא נכון לך, אז צריך להגיד, זה לא מתאים לי, זה לא נכון לי, אני לא רוצה את הדבר הזה. ולהיות יציב בעניין הזה. להגיד זה בצורה מכובדת, בצורה טובה, אבל זה החיים של הבן אדם עצמו. ובסוף הוא ישלם את המחיר או יעשה את הדבר הזה. אז בחוכמה, בעדינות, באלגנטיות, להגיד, אני לא רוצה את זה. זה לא מתאים לי. שיהיה לכם הרבה בהצלחה, שמחות. יאללה, יאללה.